אנחנו מזמינים אתכם למופע שלנו טנגו בשניים. יהיו סיפורים עסיסיים, אני אספר עליו. ואני אספר עליה. אני חולמת להיות רקדנית פלמנקו. ב-30 בספטמבר, 21:00, פסטיבל מספרי סיפורים. תהיינה רקדניות פלמנקו. ותהיה מוזיקה נהדרת. ניצה שרה בכל השפות ובכל הסגנונות. ודורון ינגן בגיטרה קטעים וירטואוזיים. אז אנחנו מחכים לכם להתראות. ביי.